אוקיי, כמו שאתם רואים תוצאות, החבר'ה פה בשייק מצוין, כל אחד מהם. ההבדלים הם לא בהכרח גדולים. על פי החלטת השופטים, במקום השלישי. במקום השלישי זכה, מתחרה מספר 115, יוסף. במקום השני, במקום השני זכה, מתחרה מספר 21, ובמקום הראשון אלירן, 50. Yo tengo el azúcar, azúcar. Tú quedas medio y se fue de pecho como Diddy Luca. Te vamos a tumbar la peluca y arranca pa'l carajo, cabrón. Bonito de la patria.